הפסוק אומר, אוזניים להם ולא ישמעו, אבל לא עוד. המצאה חדשה מאפשרת לחרש במקום אחד לטלפן לביתו של חרש במקום אחר. החרש השני רואה נורה נדלקת, כיוון שהוא לא שומע הוא חייב לראות. ואז כשהוא רואה את הנורה הנדלקת בביתו, הוא מרים את שפופרת הטלפון, ובעזרת מסוף אפשר לקיים עם היום שיחת טלפון בין שני חרשים. נראה אותה, הנה. ובכן, זו הייתה השיחה ביניכם, או ביניכם, עומר זק, המהנדס הממציא של המכשיר הזה, ואתה, יעל בן דוד, שעובד יחד איתו. מה החידוש שבתוכנה הזאת? טוב, כמו שראיתם, יש פה שני חידושים. החידוש העיקרי זה תוכנה ראשונה בעברית. תוכנה ראשונה שאפשר בעצם לשוחח איתה בין מחשבים בעברית. עד היום זה לא היה קיים. החידוש הנוסף הוא החלוקה של המסך לשני חלקים, שמאפשרת לדבר בו זמנית. כלומר, אני יכול לתקתק עכשיו, באותו הזמן הצד השני יראה את זה על המסך ויוכל לתקתק כדי לענות לי. זה מה שנקרא דו שיח בין שני יהודים. ועד כמה ההמצאה הזאת? ההמצאה באופן ראשוני היא די ותיקה, בערך כשנה. במצב שהיא כרגע משוכלל והסופי כמעט שעובד בלי בעיות, היא קיימת כ3-4 חודשים. כמה חרשים בישראל כבר משתמשים בזה? מספר מדויק אני לא יודע, אני יודע על 11 שמשתמשים בזה כבר. כן, ומה המחיר? המחיר הוא זול מאוד, בגלל השימוש במחשבים מאוד זולים, וההספקה של התוכנה הזאת חינם בעצם, אין כסף, רק במחיר הרכיבים, מאפשרת לזה, לכל חרש, וגם לכל אדם שומע, לרכוש מערכת כזאת במחיר פעוט מאוד. יאל, מה בדיוק החלק של עומר? עומר, בעצם היה בעל הרעיון העיקרי של פיתוח התוכנה הזאת, של המסך המחולק לשני חלקים, ועד כמה שידוע לי, זו המצאה שהיא ראשונה בכל העולם, כי לא קיימת שום תוכנית כזאת שעובדת עם שני מסכים. כן, ומה אתה עושה? אתה עם שני הצעים, אני 17, לומד בתיכון אחד? בטבעון, קריית טבעון. החלק שלי בנושא הוא בעצם, בנושא של התוכנית הזאת, הוא עזרה מעשית לעומר, כמו פה, ופיתוח של תוכנה לא רק לחרשים, שכוללת מאגר מידע, שאפשר להתקשר אליו באמצעות התוכנה של עומר, או באמצעות כל תוכנה אחרת. כן. טוב רבותיי, אני מודה לשניכם שהשכלתם אותנו בנושא הזה, תודה רבה לכם. ועכשיו נעבור לחדשות, עדי תלמור, בבקשה.